מה שיש, שנאת החרדים, כבר חזר לימדו אותנו שגדולה שנאה ששונא עם הארץ, את תלמיד חכם, יותר מה שהגוי שונא את היהודי. דיברנו את זה לפי הרמב"ם, הרמב"ם מסביר מהי שנאת הגוי ליהודי, הקנאה במעלתו. והחילוני, יש לו בכל זאת איזושהי נקודת מצפון שהוא לא צודק בהתנהגותו, זה מפריע לו. היהודי שומר תורה ומצוות מפריע לו. זה ממש לא נותן לנו מנוחת הנפש. מכיוון שזה מפריע לו, אז לכן הוא רוצה למצוא בכל רגע פגם, בכל עניין שיכול להשמיץ ולהסיף. זה דבר אחד. דבר שני, חז"ל אומרים, למה הכלה נשנית על ידי חמותה? כי החמות אומרת, כל מה שאני עבדתי ועמלתי יעבור עכשיו בירושה לאישה הזאת, אני עמלתי ועמלתי להתקבל את זה בישום גמל. זה אחד הסיבות שיש עניין שלפעמים קורה. אומות העולם זה מאוד מצוי, אצלנו ברוך השם פחות מצוי, כמעט לא מצוי, אבל בעצם הדבר שחזון אומרים שקלה בחמות זה לא כל כך פשוט. הוא חזון אומר הסיבה. הסיבה היא שאדם שהוא עמל ועמל והוא יודע שמישהו בא וזר, כאילו זר, בא למשפחה מבחוץ, יורשת את עמל כפיה, אוהב להם. זה מה שכאן קורה ככה. החילונים חשבו, הם בנו מדינה, ופתאום שומרי התורה ירשו את זה. הקנאה שלהם והשנאה נובעת מתוך זה. אני רוצה פשוט להקריא לכם קטע מהספר שכתבתי לפני 30 שנה. בדיוק אותו דבר. מוריה, מלחמת המפרץ האשימו את החרדים כאילו הם בורחים מן הארץ. אני רוצה קצת להקריא לכם בדיוק מה שקורה. אני אקריא לכם מה שכתבתי לפני 30 שנה בדיוק. נדהמנו לשמוע אתמול, חילת דם, כותרת. נדהמנו לשמוע אתמול, 15 לראשון 91, בשידורי כל ישראל, לפני השעה 8 בבוקר דיברך מפי כתב הרדיו, כביכול בעיקר החרדים עוזבים את הארץ. וכן נשתמע מהכתבה שהחרדים עליו אינם בין השאר ישראלים. איננו נעביר את העובדות לשוריו. אנו החתומים מטה. סוכניות נסיעות בבעלות דתית חרדית, אשר רוב הציבור הדתי חרדי משתמש בשורותיה. כל נוסעינו שנסעו לאחרונה לחוצות עקב המצב אינם תושבים זרים. בעיקר רווקים ורווקות אשר לא יכלו לעמוד בלחץ ההורים ונמצאים בחוץ לארץ לשוב הביתה. אנו היינו עדים ללבטל מול רצונם לשער בארץ ומתח לחץ ההורים לצאת מן הארץ. 3. כמעט כל הישראלים שרכשו אצל כרטיסים לאחרונה לצאת מן הארץ לקרצב אינם מאחור גם מתקרי חרדי דתי. כמעט כל הישראלים לא חרדים דתיים. צורים אנו כי מצב השורר בארץ צו השער ייחוד לבות שהיה בעבר במצבי מלחמה קודמים. לכן מכרים אנו בתוקף על ניסיון ההכפשה, ההסתה והפילוג מעל גלי היתר. חתומים על המודעה 7 סוכני חברות נסיעות לתיירות. למרות זאת, התפרסמו בכלי התקשורת כמה וכמה מאורי שטנה כלפי הציבור הדתי. עקב פרסום מוטה קהילה דתי, במיוחד בחורי ישיבות עוזבים את הארץ. לא הועילו הכחשותיהם של נציגי הציבור הדתי שהראו את הכזב שבדבר. בעיתון יום השישי ג' שבט תשנ"א צוטטו דברי העיתונאי, לא רוצה להזכיר שמו כי לא חי איתנו, אז לא רוצה לקטרג עליו. בעיתון חדשות שכתב דברי בלע ושנאה, זה הלשון שלו. בקשר לכל בחורי הישיבה ובני משפחותיהם שהיו אחוז גבוה מעצובים על דלפקי יוצאים בשדה התעופה, אני רוצה לומר שבכלל לא אכפת לי שהם עוזבים, ימח שמם. אבל שיפחיתו להם מהכספים הייחודים שמקצבים לפי מספר תלמידי הישיבות שפוחד בימים אלה ברוך ניכר ברוך השם. שימו לב לציניות שלו, משתמש גם ברוך השם. מצד שני, פה שימו לב לעיקר. מצד שני, אם זה באמת נכון מה שהם אומרים, זאת אומרת שבהם זה לא יפגע, אז צריך לעשות משהו בנדון. זה כאילו פשוט לא עולה על דעתי שרמת השרון תאכל אותה, ועוד שמעל בני ברק תהיה פרוסה רשת של תהילים, שתמנע כל פגיעה. לפיכך, יש לפזר את בני הישיבות, אומרי התהילים, בנקודות אסטרטגיות בכל שכונת מגורים, כדי שישמשו מגן אנושי. אני אישית מוכן לערער בביתי בחורי ישיבה, שיהיה קשור בחצר, שימו לב, כמו כלב, ינבח תהילים כל הלילה. משך היום יכול לעזור לי בהשלמת עבודות האיתום. שיעבוד קצת, מה יש? בעניה, בידיעות אחרונות.
נכון, כי המשבר הנוכחי שולל מהחרדים כמה מהזכויות שקיבלו מעבר למה שישראלים אחרים. ראשית, בטל הטיעון שבחורי ישיבות תורתם אמנותם, לכן אין הם יכולים לשרת בצה"ל. אולי אלה שטסו מכאן, אז בטל אמנותם, צריכים לדעת שהבחור ישיבה הישראלי לא יכול היה לצאת, החוק לא מרשה להם. מי שעזב יכול היה רק לעזוב באמריקאי, אם הם יכולים לנטוש את הישיבה שלהם לטובת ניו יורק, הם יכולים לנטוש את הישיבה שלהם לטובת צה"ל או שירות לאומי. זה שקר גמור, כי בחורי ישיבות לא יכלו לעזוב את הארץ בשום אופן, רק חוצניקים שיורים יכולים אותם לחזור, הם כאלה, כן. אמרוביץ, ביום נפילת הטילים, היהודים החרדים, כפי שראינו בנתב"ג, הם שלא היו איתנו ברגעים הקשים. אברכים צעירים לגילם של טייסים מקיבוצי השומר הצעיר אשר ישו השבוע את המטוסים שפרצו בשבוע שנסעו בארץ בעלה. דרך אגב, שידע, מעט מאוד יש מהקיבוצים היום בקרובי. אני עסקתי בזה קצת יותר כי הייתי קשור לנחל החרדי. אז כן, אז מה אומר? החרדים, לא כותב יהודים חרדים, אלא היה חרדים, כאילו כולם. טוב, רוצה השנאה, עוד אחד. היה אמן שמאלני, כתב, דו בנימין הגיב על הבלה של אמן, מה אומר אותו אמן? שימו לב שאותו אמן שמאלני כתב, כוחות השחור במדינה, אז הם מתגברים. תואם מי שחושב שהבעיה שלנו היא ערבים. בין האורנטלים האלו לערבים אין הרבה הבדל. יש לי שכנים מרוקאים דתיים ושכנים ערבים. הערבים הם יותר נחמדים. דתיים יצרו מאפיה פרימיטיבית של פרזיטים. השחור הולך ומשתלך עליהם, זה יהיה הסופה של המדינה הזאת. והוא אומר עוד יותר, כשאני רואה את החרדים אני מבין יותר את הנאצים. שימו לב, זה הכל היה לאור מלחמת המפרץ, ששם ישבו כולם בבית, לצה"ל לא היה מה לעשות. מלחמת ששת הימים היה אחדות גמורה, כי היה מה לעשות. היו כאלה שהתנדבו, והיו כאלה שהבינו שצריך את התפילה. היה אוויר אחרת לגמרי, אבל כשלא היה מה לעשות, רק לשבת בחדרים האטומים ולצפות ולהתפלל, אז התחילו לשפוך את כל הקיתונות השנאה. אותו שהזכרתי בהתחלה, אני אקריא לכם רק את האחר, שהוא ביקר בישיבת אור שמח של ה... אז הייתי, תבין אולי יותר טוב את הנקודה הזאת. אמנם חז"ל לימדו אותנו שזה יקרה ככה, ככה אומרים חז"ל. בסוף כתובות, דור שבן דוד בקטגוריה ותלמידי חכמים, רש"י אומר קטגוריה, הרבה מסטיינים מלמדים חובה יעמדו עליהם. אבל עוד, בקונטרס בית היחידי, למקובל, כתב כך, אל תתפלא בראותך התגברות הקליפה של שונאים של ישראל, ואיך הם, איך היא מעבירתם על דעת הקל. הואיל והגיע סוף זמנם, למות ולהתמוטט מן העולם, בעבור זה היא מתגברת ונותנת לגלותיה, שהרע אומר ככה, כך כוחות הרע שלפני הסוף הם רוצים להרוס את האחרים גם כן, זה מה שאומר, לבטלם חס ושלום עבודת השם יתברך ובמצוותיו, אז זה היא מתגברת עליהם לחתי ים חס ושלום, זה סיבן טוב לישראל, בהתגברו זו של הסטרחה, הועיל וזה מורה על ביטולה לגמרי, כי דשת חזון סוף הפסוק, תוסף רוחה מגבם ולפרה נשובו. גם כל התור אומר ככה, תכלית הגאולה, גאולת האמת, קידוש השם, הבאים עם קיבוץ גלוי בני ירושלים, וביות שיודע הסטרחה, שכל מה שבעקבות משיחה הולכים מתקרבים, הולך ומתקרב בקיצור של כך חתומה, לכן מתעזר הסטרחה בכל כוח וזו מלחמתו לעקור את האמת הזאת, את כל פעולה טובה המביאה לידי קידוש השם. מכאן נוכל להבין את דברי חז"ל על עקבות המשיחה, שכתוב שם אמת נהדרת, וחוצפה יזגה, כי בן מלבליו, נערים בני זקנים יבינו. מדוע באים כל אלה, במיוחד בעקבות המשיח, יותר מאשר בזמן אחר? זה בשביל שגאולת האמת מתקדמת לקידוש השם, בתכלית הגאולה, לכן לפני כן המלחמה נגד, אומר,
זה גם, חפץ חיים גם כותב ככה, בספר סיפיתי לישועה, שבאחי זמן הגאולה, ימצאו שני סוגי אנשים, ושניהם יעזרו בקרב הגאולה, אשר נבר. שימצאו חלק אנשים מישראל, אשר חזקו בעצמם לעבוד את השם בכל גלובם ובכל נפשם, הם ובניהם. הם שלומם, בני ישראל, עובדי השם, שבדור הזה השם בזמן שהתרבו המתפרצים, עומדים לפרוץ ולעוז דת, ושנו על ידי ריבוי ספרי פוקרים, שיפיצו בקרב העם אושר עצות של תאווה וחמדה שלוחי יצרה, הכוחות אשר יגרמו לפרוק עול מלכות שמיים, עול תורה ועבודה. בעת הזאת הסודים שלו מאמון להם, הם יביא את הגאולה. מתחזקים ומתאמצים לשמור חוק קטן לא לתרפות, וגם את פניהם למדים להחזיק את השם שלו לעשות מכל הכתוב בימים ושמאל. ודאי מדריקם עולה למעלה. עכשיו ככה, כן, הפוך, אומר. עכשיו, כי עד הבא, נתקיים בנבות הרבה מסר מרע משתולל על הבריאות ויראי השם עם עשו. אומנם גם זה יגידו לחכמנו מראש, כי לא הכל יעמדו במדרגה הזאת. יקום דור חדש, שהם יהיו להפר מהראשונים, שיעמדו במדרגה ששפילה במצב הדת מאוד. יתנהגו כל אחד לפי ישר בעיניו, לא יקבלו תוכחה כמובן במשנה. אף על פי כן, אל יפול ליבנו מזה, כי זה גופה, מסמנו מהגאולה. אלה הראשונים יקבלו את הגאולה מסיים, ואלה יקבלו את הגאולה, שמכיח שזה סוף של הרע בעולם. זה... אני רוצה להראות לכם את ה... זה שכתב קודם בציניות, מרושעת כזאת על ה... על ההקשרת בחורי ישיבה שם בכל התהילים כל הלילה. אז אני אקרא לכם מה שקרה, קרה לו. הוא כותב בעצמו שהוא ביקר פעם אחת בישיבת הר שמח, שם היה המרכז של ברי התשובה, הוא אומר שלא פגש חברים, כל כך בחברים במקום אחד כמו שפגש אותם שם. אז הוא אומר שם, וזה הסוף כדאי שעשים לב, הסיכום שלו מה שהיה, באיפה של הממר שלו, איפה שממש נבלתי היד, כשלקח אותי ביד, הולך איתי לפני רבנים שעמדו שם ומציג אותי. הנה אחד דוחר ישראל, חוטא גדול, צריך לתקן אותו. הם מסתכלים עליי, מחייכים בעדינות ואומרים לו, נו, תבוא, הסתכל מסביב, תלמד קצת, תראה מה זה, נקבל אותך באהבה. העיניים שלהם מהירות, חמות מבלבלות, יש בהם משהו. והרבנים האלה, אני אומר לך, אמרת להם, כן, כן, אני אבוא אולי בעוד שנה, נתיים יש לי תוכניות אחרות, וברחתי משם, נדמה לי שברחתי. ראשית כל הדרך בחזרה לתל אביב, חשבתי על זה, הכי מבין שהתחלתי לדבר בעצם למה לא. תאמין לי שאני מפחד, כי אני יודע שאני מתנדד כמו תפוח על עץ, עוד שבוע, שבועיים, אולי חודש, אולי שנה, ואני גם פה גם כן. מישהו מהחברים יזמין אותי לבלות שבת אחד באור שמח, ואני אתפתה ברגע של חולשה ואופ, אהיה על כאן השיפוח, השילוע כאן השיגור בלי דרך חזרה. מישהו, משהו צריך עכשיו באופן דחוף להבריג אותי חזרה לעץ, אבל מי במה? זה כתב אותו אדם שכתב, זה היה לפני המלחמה, כתב פעם בביקור שלו באור שמח, אגב לי, כשהיה מלחמה ששם נפרצו הסחרים של שנשפך ים של סינה, מה שהיה סגור בסכר, הסכר נשבר, זה הכל, פה אני מראה לכם שזה פחד, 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 פחד מאמת. פחד מאמת. לכן אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים. בעצם הדבר, אני קראתי את ההקדמה של הרמן בוק על הספר שלו, זה קיידי. הוא כתב ספר יפה, שם הוא מתאר את כמה מפריע לאותו אמריקאי, יהודי אמריקאי, שהוא כבר מרגיש את עצמו אמריקאי לחלוטין, שפוגש שני יהודים אירופאים, שהם דברשים כמו באירופה, והם מדברים ביידיש, כמה זה מסיק לו. הם לא מדברים אותו, לא משחררים אותו. אבל עצם מציאותם מציקה לו. הוא צועק לעצמו, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, כל הזמן. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים את זה, כמה אנחנו מציקים לאותם אנשים שהם בתוך תוכם יודעים שהם לא בסדר. הם יודעים שהם עזבו את מקום מים חיים, לשבור בערות שבורים. עם אחד עכשיו גם כן התגלה סופר אחד מפורסם, אני לא יודע מי זה הסופר הזה, כי לא הזכיר אותו, רק סיפור את הביקורת עליו. מה שנתגלה אחרי מותו, אדם שהיה אצל השמאל, אליל, התגלה שהיה דחליל נוראי.
אורח חיים שלו במשפחה, איזו התנהגות מושפש ולאה ביותר, מי שאמר, ביקורת כזאת שהבת שלו כתבה באוטוביוגרפיה על האבא, זה יכול היה להיות משהו יותר גרוע מזה, שביקורת קטלנית ביותר על אותו אדם שאצלם היה פאר אצל החלונים. זה הכלל, חוכמה בגויים תאמין, אפשר לדבר דברים גויים בויים, אבל תורה בגויים לא תאמין. מי שלא חי תורה, אז יכול לדבר גבוהות גבוהות, כמו שאותו רופא שדיבר נגד האישון, והיה סיגריה ביד שלו. ככה זה, זה חוכמה בגויים, זה לא תורה. תורה זה פירוש הדבר, שכל מה שאדם הוגה, חושב, הוא חי אותו, מקיים אותו. כתוב, צדיק באמונתו יחיה, לא מדבר אמונה אלא חי את האמונה. לדבר אמונה זה לא מספיק, צריך לחיות אותה. ודאי שהוא גם מדבר את האמונה, אבל לא, לא, לא מסתפק בדיבור האמונה, אלא צדיק באמונתו לחיות את הדברים. זו תורה, תורה בגמרא תאמין. לחיות את הדברים, לא. יש להם הרבה דברים יפים מאוד, קראתי מאמרים של גויים, דברים מאוד יפים בענייני מוסר גם כן, אפילו במוסר נעלה. אבל הם בעצמם לא קיימו את הרעיונות שלהם. זה נקרא חוכמה בגויים תאמין. חבל שאלה שלא הולכים בדרכי התורה מקיימים את האמירה הזאת בעצמם גם כן, שיש להם את החוכמה של הגויים, אבל אין להם את התורה. אז מילא זה כך נראה הדברים.